היי, אני דורית. לפני 7 חודשים, קצת יותר, עברתי ניתוח היקפית. מעבר לבחירת המנתח, חשוב לא פחות לבחור מישהי כמו ליטל. ליטל, עבורי, היא אחות בדמות מלאך. בעצם ההחלמה מתחילה ביום שאחרי. מהמקלחת הראשונה. ועד להיכנס לתוך, איך בא לי קורא לזה, חליפת העינויים. זה משהו שמאוד מאוד קשה כשאת כאובה ולא יודעת איך נכון, מה נכון, לוחץ לי פה, לוחץ לי שם. היא הייתה שם בשבילי, היא לימדה אותי איך לשים את זה, מה לעשות, מה לא לעשות, איך לחבוש את זה. את גם בסיטואציה הזאת, כמה שתהיה לך מערכת תמיכה ענקית, זו סיטואציה שאת לא רוצה שאף אחד יראה אותך כאובה ככה, כואבת. בוא נודה על האמת. התהליך של ההחלמה זה תהליך, לא פחות מזה, זה לא זבנג וגמרנו. וליטל ברמה המקצועית וברמה האישית, האנושית, הייתה שם בשבילי בכל יום, בכל שעה. לימים שהיו לי פעירות, היא הייתה שם להנחות אותי מה לעשות, מה לא לעשות, מתי צריך לפנות לייעוץ רפואי מול הרופא, מתי זה משהו שהוא בר טיפול ופשוט וקל. אני מאחלת לכל אחת מישהי כמו ליטל, ואם יש לכם מקום, ואם יש לה זמן, ואם היא איתכם, אז אתם יודעות שיהיה בסדר. והתהליך עובר. וכמה שזה כואב, בסוף זה זיכרון רחוק. והיום אני מכאן רוצה להגיד תודה ליטל. אין לי ספק שההחלמה שלי, ובזכותך אני קמתי על הרגליים כמה שיותר מהר. שולחת לך נשיקה. אוהבת.